לקוחות ביטוח ישיר מקבלים יותר, הרבה יותר. לראשונה בישראל, ביטוח ישיר מציגה מועדון ישיר, שנותן לכם הרבה יותר מביטוח. עם הטבות בלעדיות, הנחות ומבצעים מפנקים, גם בימי שגרה. לקוחות ביטוח ישיר, מזל טוב! אתם כבר חלק מהמועדון. ככל שתרכשו יותר ביטוחים, כך תהיו בקבוצה משודרגת יותר ותקבלו יותר הטבות והנחות, כולל הוזלות משתלמות על מוצרי הביטוח. אז איך זה עובד? מורידים את האפליקציה החדשה שלנו ופשוט מתחילים ליהנות מכל הטוב הזה. הנחות על ביטוחים, מוצרים לרכב ולדרך, מוצרים לבית, פינוקים, פנאי ועוד המון הפתעות. אז באיזו קבוצה אתם? הורידו את האפליקציה וגלו לאילו הטבות אתם זכאים. מועדון ישיר, הרבה יותר מביטוח.